בוודאי, הייתי איתו באילת. אני והוא באילת כל שנה, הייתי עושה אירועים, הייתי לוקח אותו. קודם כל, אילת זה עיר מתה. אחרי, אתה, בן אדם כמוני בא לשם, איזה פאבים יש פה? באים לך כל מיני אנשים, יש את הסבל אכבר. אחר כל מיני מקומות. אתה בא לסבל אכבר? לא. כל מיני מקומות כמו אלנבי 40, יש תפריט של קוקטיילים של אונס. יש לנו ביל קוסבי. מעורבב עם בני סלע, כל מיני כזה, ותפריט. אחרים מגיעים לאילת, נפלנו על מלון פטרה. המלון, במקום לסדר לך את החדר, מבלגנים לך אותו, אחי. אתה לוחץ על הכפתור של המזגן, עושה פוי עם קש מהקבלה, מישהו עושה פוי עם קש. אחי, מלון כמו בית סוהר, בלילה השומר עובר עם עלה על הסורגים כזה, טה-טה-טה-טה-טה-טה. קוס-קוס במיניבר. פותח את המיניבר, קוס-קוס. צוות בידור של ערבים, אגב, בו-בו-בו-בו-בו-בו-בו שלי, אוף טוקוס, קפה. אחי, אתה לא מבין איזה מלון גרוע. כל מיני, אחי, חדרניות בלי ידיים, אחי. מה יש שם חדרנית עם יד אחת? מה, אחי, אני מקפל את הסדין הזה? מה קורה פה? אחי, אתה לא מבין איזה מלון, אחי. אני בא לצוות, אני בא לצוות קבלה. אני אומר לו, אחי, אין פה איזה צוות בידור. הוא מתכופף, חוזר עם אף אדום וכדורים. המנהל שם עושה הכל. אני אומר לו, מה קורה פה? מה? שמע, מלון קצת מלון. כל מיני, אחי, מחזיר לי. אתה יודע, מופיע פה היום שקט קוממי. כל מיני אנשים, איזה שקט קוממי, מה זה? תראה, תחלט אותה, מה נקבע? אחי, אני הולך איתו למצפת עד ימי, בוא נראה דגים, אין דגים. אתה רואה שם איזה אח, שוחה, נופק לך על השמשה ומחל, יש לך אש? אין דגים. פעם. שים. רגע. מה זה? אני והוא, אחי, אני אומר... לא, אנחנו נכונות לרציון. אחי, כל מיני, גם דולפינים, תכירו, זה הדולפין ניסים. מה ניסים לדולפין, דולפין של ניסים? זה שם שמתקין כבלים. זה הדולפין ניסים. הוא קצת בסכסוך. אחי, מה זה? זה ניסים זה אחד ש... מה זה? הוא לא בסכסוכים, בסכסוך. ניסים לא גומר סכסוכים כמו דולפין. בסכסוך עסקי, אחי. אחי, אתה רואה שם כל מיני הזיות. אחי, העיר הזאת כושלת. תקשיב, העיר הזאת... היינו הולכים לשם, מקבלים תמורת אירוע, סוויטה באילטון, קומה אחרונה. לא, עלינו על קומבינה, אמרנו פעם בשנה. זה יושב מחפש קומבינות. זהו, מה לא? אני בא עושה את האירוע, מזיע 50 מעלות חום, אירוע אונס. אחי, חול בפה, אני... בסוף האירוע כולם באים אליי, תודה רבה, אלעד. כן, אני עושה הכל! סוחב הכל! אלעד, אתה מעולה. אני עושה הכל, לא עושה כלום! חי, הייתי איתו שם, היה לי הכל בחיים. פתאום... חי! התקפי חרדה. מה? שר... מה אתה אומר? מפריד אותה. חי זה מהאנשים האלה שאתה דלוק לידם, ואז הוא אומר לך, אתה נוזל. הלכו לך החיים. אתה נוזל. כן, בדיוק ככה. אחי, הכל בסדר איתי, אתה נוזל, אבל הכל בסדר בנו. הכל לך בפנים. אני לא רגיל לקרוא את זה, שהוא קורא לי חי פתאום. אז נחזור לשם איתה, לא יכול לעשות לנו את זה. לא, מה פתאום? חי נשאר חי.